נתחיל את התרגיל בישיבה נוחה וסקופה על כיסא עם משענת ישרה, כאשר כפות הרגליים על הרצפה, הגב נשען על הכיסא, וכפות הידיים מונחות על הברכיים. שימו לב שהראש שלכם, הצוואר והכתפיים סקופים, אבל לא נוקשים. במהלך התרגול אני ממליץ לעצום את העיניים אם זה נוח לכם, ואם אתם מעדיפים שלא, אפשר להשאיר את העיניים פקוחות, מכוונות לנקודה שנמצאת על הרצפה מולכם. אם נוח לכם, תאפשרו לעיניים לעצם בעדינות, ותפנו את תשומת הלב שלכם לצליל של הגונג. עכשיו נפנה את תשומת הלב שלנו לנשימה. פשוט נתבונן בעלייה והנפילה של הבטן והחזה שלנו עם כל שאיפה ונשיפה. לא צריך לנסות לשלוט על הנשימה. פשוט ננשום באופן טבעי, בלי מאמץ. ניתן לנשימות שלנו לנשום כפי שהן, מבלי לשנות שום דבר. ועכשיו, נפנה את תשומת הלב שלנו לגוף, ובעיקר למקומות בהם יש מגע בין הגוף לכיסא. אפשר לשים לב לנקודת החיכוך בין הגב לכיסא. לנקודת החיכוך בין כפות הידיים לברכיים. שים לב לתחושות, למגע ולמשקל במקומות האלה. בזמן שאנחנו עושים את התרגיל, נוכל לשים לב גם לאופן שבו התודעה שלנו נודדת. זה לגמרי נורמלי וטבעי, זה מה שהתודעה שלנו עושה, היא כל הזמן נודדת. היא רגילה לנדוד לכיוון של פתרון בעיות, ציפיות, דאגות, תכנון, היא שופטת, היא עושה עוד הרבה פעילויות נוספות. כשנשים לב שהתודעה שלנו נדדה למקומות האלה, בעדינות נחזיר אותה אל הרגע הזה, אל הרגע הנוכחי, ולאזור בגוף בו התמקדנו לפני רגע. עכשיו נפנה את תשומת הלב שלנו אל כפות הרגליים. ננסה לשים לב למגוון התחושות שיש שם.
למגע. ללחץ. לטמפרטורה. ואם לא עולה שום תחושה, זה גם בסדר גמור. ננסה לראות האם אנחנו יכולים לשים לב לתחושה בכל בוען בנפרד. עכשיו נפנה את תשומת הלב למקומות בהם האור פוגש את האוויר, בפנים, בידיים או בכל מקום אחר. נשים לב לתחושות שעולות בכל אחד מהמקומות האלה. ועכשיו נפנה את תשומת הלב שלנו לקולות ולצלילים מסביבנו, בתוך החדר ומחוץ לו. לבסוף נביא את תשומת הלב שלנו בחזרה אל הנשימה. ונחזור להתבונן בעלייה ובירידה של הבטן והחזה עם כל שאיפה ונשיפה. לא צריך לנסות לשלוט על הנשימה, פשוט ננשום באופן טבעי, בלי מאמץ. בעוד רגע או שניים נשמע צליל של גונג, וכשהצליל יסתיים, נפקח את העיניים לאט לאט ונחזור לחדר.